השם יברך אותך. שמה, כולה רות. שמה, בועז, ראש הזרבים, ברך אותך. מה אמר לך? משלם השם פעורך, ותהי מזכותך שלמה, ועם השם, השתבח שמוע הקדוש ברוך הוא, יגדל אותך תורה לחופה. בסוד מעדים טובים. אמן. שמע עלייך בשורות טובות. אמן. תשמחי וחי. אמן. התורה בחוכמה. משה בכבוד. לך הרב ישמרך. מה נעים גור עליכם? אתם מהומים של הקדוש ברוך הוא. אמן. ויתומים ודיין אלמנות. יוצאים לכם. הרצים יש לכם. משה בכבוד. ברחמים, כל משלות מבחים. אמן. צבא וברוכה. אמן. הבא שלכם. אריד. ימלא אורה ושמחה. אמן. בסוד וחדווה. אמן. תורה וחוכמה. אמן. משל וחבור. אמן. ולאות ושחה. אמן. אמן. אריד.